העמדנו את הערבים וירינו בהם סתם. וואלה, בזה לחסרת הטנטורה מסך. הרגנו בהם, בלי נקיפת מצפון. אחד הוא היה קורא לה אימא, והיא באה ונפלה עליו, וצריך שהוא נתן לה, וחיילת מכמה שנה. הכפר נמחק. שאכן אמרו שהיה טבח. And there was not any reason to do it. או אני או הם. המדינה מתשווה. כמה אתה חושב אנשים הרגת ככה? ספרתי. לא יכול לדעת בחיי. היה לי מקלע עם 250 כדורים. תראה, יריתי, נלחמתי כולם. לא יכול לספור. היו חבר'ה שלקחו את הלוויורים ורדפו אחרי חבר'ה ושרפו אותם. זה היה משהו זוועתי וזה אסור לספר, אני לא אדבר על זה, כי זה יכול להיות סקנדל שלם מהעניין הזה. זה דבר שאתה לא שוכח. היו המון הרוגים ערבים, והם היו זרוקים כמו זבל. Freedom for Palestine, freedom for Gaza, freedom for every child, mother and father.